כן, עוד שאלות. לי יש שאלה. כן. האם לחתום על כרטיס אדי? או, <וואת> כרטיס אדי, שאלה חשובה מאוד. אני חושב אפילו אחת השאלות היותר חשובות שיש, תודה רבה לך על השאלה. אחד הדברים הגדולים ביותר שאדם יכול לעשות בחייו, זה להציל חיים. אם אני יכול להציל חיים של מישהו אחר, מעולה. אם אני יכול להציל חיים אחרי שאני מת, עוד יותר טוב. אדי, האמת שאני חתום על כרטיס אדי, בואו נראה מישהו טוב פה, יש לי כרטיס אדי, זה קצת פזם, זה כרטיס אה, ישן יותר, לכם יש אולי משהו חדש יותר, זה מלפני הרבה שנים, אני חושב שזה מצוין, אם אני יכול לתרום איברים אחרי שאני מת, אם אני יכול להציל חיים אחרי שאני כבר לא חי, זה דבר גדול מאוד, אין לי פה שום אינטרס, לא מרוויח מזה כלום, זה... אני אפילו לא מכיר מהאגודה על שם איזשהו אהוד בן דרור, זיכרונו לברכה, שנפטר כנראה, אני לא יודע את הסיפור, אבל אולי לא היה מי שיתרום בשבילו, אז לכן אה, אה, מישהו אה, הקים את העמותה הזו אה, לזכרו. עכשיו, זה לא מחייב חוקית, סתם שתדעי. בעצם, אה, כשאדם מגיע למצב שכבר תרומת איברים, אז אה, עדיין הרופאים חייבים לשאול את המשפחה, זה לא משהו ש, שאפשר להכריח אותם. אבל זה סוג של לחץ. פיזי, מתון, על המשפחה. כן, הוא היה מוכן לתרום, כן, הוא רצה, אז יאללה, אז אנחנו באמת נתרום, כי זו הייתה בקשתו. ועדיין, אני חתמתי כאן, לא יודע אם ראיתם, יש כאן אפשרות לכתוב, שאני מוכן כל איבר מגופי, אבל בתנאי שאיש דת יהיה בעסק. יש לי כמה בעיות עם הרפואה היום, ואני רוצה לוודא שזה מסתדר עם היהדות ועם התורה. למשל, הבעיה החמורה ביותר, מהו רגע המוות? מתי אדם נחשב מת? אז כדי שאפשר יהיה לתרום את האיברים, צריך שבן אדם יהיה ודאי מת. והיהדות מיישרת קו עם הרפואה. אז אם הרפואה היום תגיד, גזע המוח זה מה שמגדיר את רגע המוות, אז יאללה, גם היהדות תיישר קו עם זה. פעם דיברו על נשימה ואולי, ואולי אה, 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 לב, היום מדברים על גזע המוח, זה מה שמגדיר מוות, וככה אנחנו נגדיר שבן אדם הוא כבר מת, כי אסור להרוג בן אדם אפילו דקה לפני שהוא אמור למות. אפילו אם לשני יש יותר סיכוי לחיות. הדבר הנוסף, פחות חשוב, אבל גם חשוב, אנחנו מתייחסים מאוד ברצינות לגופה, ולכן צריך את כל החלקים שלא תרמו ונתנו למישהו אחר והצילו את חייו, לקבור בצורה מסודרת. אז כן, תחתמו על כרטיס אדי, חשוב מאוד.